הזאת, אה? חמותי, בכלל לא ציפיתי לזה. מה הפרצוף תשעה באב? מה, באת להגיד שגנבו אתכם? יהיה לך כסף? שמס הכנסה יתחרט? מה באת להגיד? לא מאמין לך בכלל. מה? טלוויזיה חגיגה, לקחו את הכסף! מלא קרטון כבר ויתרתי בזמן, אבל לא מתקשרים, לא מעדכנים, הלחץ זה ה-120, על ה-180, מה באת להגיד? לא מאמין לך יותר. ידעתי! מילה שלך פלטין, אמרתי. נהל בנק ישראל, אין לו מילה כמו שלך. איזה חלום! איזה חלום! איזה חלום! הכל בסדר, זבולון? הכל פרפקט, אל תדאגי. זה דפק טוב, לא דפק רע. פשוט סיפרתי לו על חתונה של אחד מהחבר'ה, הוא... שיהיה מזל טוב. תודה. מי מתחתן? לא זאת, זה היה סתם תירוץ, בשביל המוניטור. לא תירוץ, לא סתם אמרת. מי שמתחתן, אולי הכל לא יודעים. טוב, מה לעשות עם זה גבר? איפה לשים לך את זה? מה? בוא, בוא, שים עליי.